מה קורה חברים שלי? אני פה ליאב של התוכנית חלאס תירוצים, עושה לכם סרטון הדרכה של תרגילי בטן שישרפו לכם את כל הבטן ויגרמו לכם למראה כזה של קוביות איכותיות וטובות. חברים יקרים, יופי, זה מתחיל. 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. אנחנו עושים את זה למשך 7 דקות ודקה וחצי בטן סטטית. התחלנו מעכשיו. פרופלו עם הרגליים, גב ישר כמו שצריך, ידיים מאחורי הגב, ופרופלו 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה, וממשיכים לתרגיל הבא. יפה מאוד. יש לנו זיגזג לצדדים, זיגזג לצדדים, כנ"ל אותו דבר, ידיים מאחורי הגב, זיגזג. יפה מאוד, מצוין. 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. יפה מאוד. יש לנו רגליים למעלה בסטטי, אותו דבר, ידיים מאחורי הראש, רגליים בסטטי, 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. יפה מאוד. תקיפות בטן רגילות, מרפק נוגע ברגל נגדית, 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. ענפות רגליים, ידיים מתחת לטוסיק, רגליים עולות ל-90 מעלות, 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. יפה מאוד. יש לנו תרגיל כזה, ידיים לצדדים, 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. יפה מאוד. ויש לנו אופניים, כנ"ל אותו דבר כמו כפיפות בטן רגילות, מרפק לרגל נגדית, 45 שניות עבודה, 15 שניות מנוחה. מצוין. בטן סטטית כמו שצריך, דגשים של בטן סטטית, בטן יותר למטה וידיים פתוחות, דקה וחצי, ויש לכם בטן שייתן לכם קוביות בבטן ברמה של מפלצתיות כזאת. שיהיה לנו אחלה של יום.